כיף להיות כאן. איזה רגע. הכל בסדר עם המיקרופון. אני לא לגעת, יוג'י, נכון? אתה... אוקיי, הכל. כן. איזה כיף שבאת. תודה. מה את עושה בימים אלה? וואו, אני קודם כל עובדת, ממשיכה לעבוד על האלבום שלי, והצגתי לא מזמן את ישראל בפסטיבל בינלאומי בגואה. הייתי שם דרך משרד החוץ והקונסול ההודי. והשבוע הופעתי בפסטיגל פריסטייל 2019, בבר שבע. חשבתי שהפסטיגל זה רק בחנוכה. לא. חנוכה התארך. כן, חנוכה זה מתחיל. זה עד ט"ו בשבט. בדיוק, אז זה אוטוטו מסתיים. ואני התארחתי שם, היה לי כיף בין כל הכוכבים שם. ויש לי שיר חדש שיצא בהודו, נקרא צ'יקן מסאלה, שכבר יש לו צפיות של 1.5 מיליון תוך שבועיים. וואו. כן. עד כמה השוק ההודי מבחינתך זה שוק שאת מולו כל הזמן? האמת היא שכאן בארץ דווקא פחות יש לי חשיפה לשם. זה שיר שעשינו את שיתוף פעולה עם הוד באמת, ומשה שוחט ועמיתי פריינטה. אנחנו ארבע שותפים, וזה שיר שיצא שם, יש לו קליפ נהדר. אני לא בקליפ, אבל השיר שלי שם, והוא גם יצא בארץ, אז, והוא ממש גרוב לפנים, כמו שאומרים. וזה כיף ששיר שלך מצליח שם בהודו? זה תמיד כיף לשמוע שדברים מצליחים, זה גם נכנס ל-MTV ישראל, אז זה כיף, תמיד הצלחה זה דבר טוב. טוב, אז בואי, נתחיל שיר ראשון. יאללה. מעלה מעלה. הכי כיף. הכי כיף. חזרה, מה שהיה היה, מה שיהיה מחר מחר. היום עובר מהר, הכל נראה אחר, הנוף מאוד מוכר וזר וזר. וביד יש מזוודה קטנה שבה כמה חולצות ושרי עם רקמה, והלב רוצה לשיר אכן במה. הנה הנה היא כאן והופי נעלמה. הכל מההתחלה, מילה אחרי מילה, פה רמללות זלו מומבי מומבי. עובדת בפרים, פוגשת חברים, לומדת להגיד שלום וביי. ופתאום יש הזדמנות אחת אחת, אני אוספת את עצמי לאט לאט. הקול שלי בוער לראש כבר לא נשמע, לפני שזה פורץ, לוקחת נשימה. הכל מההתחלה, מילה אחרי מילה, קורם ללות זה לא מומבי מומבי. עובדת בפרים, פוגשת חברים, לומדת להגיד שלום וביי. ופתאום יש הזדמנות אחת אחת, אני אוספת את עצמי לאט לאט. שנים של אימונים ליום גדול, עכשיו שזה פורץ, נותנת את הכל. הגיע יום חדש, מעלה מעלה, יאללה נעלה למעלה, מעלה, הגיע יום חדש, מעלה מעלה, יאללה נעלה למעלה, מעלה, הגיע יום חדש.
תודה רבה, תודה על הידיים למעלה. תקשיבי, הידיים שלי היו למטה, כי אני צריכה לעלות לאינסטגרם דברים. לא, לא, בסדר, אני איתכם. לא, אני מדברת על הידיים שלהם, של המאזינים. ברור, איזה שאלה, בוודאי. אני מאוד מקווה שבכל המשרדים, בכל הקיוביקלס מסביבנו, כולם הערים למעלה, למעלה. תשמעי, אני מתלבטת אם לשאול אותך על השיר הבא או קודם לשמוע אותו. בוא נשמע אותו קודם, את פריפריה. אוקיי. ואז נשאל מאיפה הוא בא. כי הוא בא מהסיפור שלך. נכון, מהפריפריה. שהסיפור שלה הוא הרבה מאוד מקומות, אבל... נכון. בואו נשמע קודם. לא, וגם במעלה-מעלה את מדברת על לוד, רמלה-לוד ומומבאי. והסיפור. והסיפור, בדיוק. אז בואי נשמע באמת הסינגל החדש פריפריה. באהבה. להפולה ובין אלת לצפת יש כביש שמתפטר ויש שפה אחת משלומי עד לעכו ועד קריית שמונה כאן לב המדינה אומרים לי פריפריה תראי חיים קשים אני רואה הכל את לב האנשים ואיך הילדים כאן נותנים לנו תקווה, מקום של אהבה. גם אם קשה לא משתנה, ולנצח כבר בי אמונה, שהדרך שלי היא נכונה, לא יוציאו ממני את השכונה. חלומות ועובדים במשמרות בואו לבקר ולא רק בבחירות כי כאן אני גדלתי בין כל השיקונים וגם אחרי שנים זה עוד בוער מבפנים גם אם קשה לא משתנה ולנצח תבער בי אמונה שהדרך שלי היא נכונה לא יוציאו ממני את השכונה תודה רבה. איזה יופי. טוב, עד כמה זה תשובה למה שקורה, זה טוב, זה גם מתחבר לגמרי עם הבחירות, כן? כן, זה במקרה יצא גם בבחירות. כן, השיר היה כבר מוכן, פשוט מכל מיני סיבות, זה קצת התעכב. וזה, הגיעו הבחירות, אז אמרתי, יאללה, הגיע הזמן, זה מתאים, כאילו. אבל השיר הזה בעצם נכתב בגלל שאני נולדתי בפריפריה, בדימונה, וגדלתי בלוד בפריפריה, וכל השיר הזה בעצם בא ממקום טוב, מהאנשים החמים, מהאנשים הטובים. תראי, אני יודעת שכאילו, יש המון אנשים בעולם, יהודים שהגיעו לארץ והתקבצו,
דווקא בפריפריה. זה לא קרה במקרה. זה לא קרה במקרה. בוא ניתן להם להסביר את זה לפוליטיקאים. כן, לא, זה, אנחנו יודעים היום שזה לא קרה במקרה. כן. ויש המון המון אנשים ואומנים ודברים מוכשרים שיצאו מהמקומות האלה. ושואלים אותי, למה את לא גרה בתל אביב? אני יכולה לגור גם היום בתל אביב. אני גרה בלוד. אני גרה בלוד, אני גרה עדיין בלוד. זאת העיר שלי. ואת רוצה להישאר לגור בלוד. כן, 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 בהחלט. אין לך שום כוונה לצאת משם. תראי, בהמשך, אם אני ארצה, אז שלא יתפסו גם תל אביב היא אופציה. גם תל אביב, ברור, כאילו, לגמרי. אבל מבחינת עשייה, את מרגישה שהריחוק היחסי, לא, זה לא הדבר הכי רחוק מתל אביב. לא, זה ממש רבע שעה, 12 דקות, אם אין פקקים. אבל זה משפיע על העשייה, על הכתיבה, על ההשראה המוזיקלית? לא, לא, זה רק המרחק. אתה יודע, באמת שזה רק המרחק, ומזל שזה רק אנחנו בארץ, זה לא צריך לטוס כמה שעות. אוקיי, וכמה הפופ שאת, זה סוג של פופ גלובלי כזה, כמה הוא מקושר למה שקורה עכשיו בהודו? תראה, זה מאוד מאוד מקושר דווקא. דווקא כשבאתי לארץ, לא בדיוק ידעתי מה לעשות עם המוזיקה ש... אחרי שהיית כמה שנים שם... אחרי שהייתי 8 שנים ושרתי שם... לימודי מוזיקה וכו'. בדיוק, ושרתי שם בבוליווד בסרטים. כן. חזרתי לארץ, היה לי המון ידע והמון המון סגנונות ידעתי, ואני עדיין יודעת אותם. פשוט לא ידעתי איך צריך, מה צריך לעשות עם זה. פגשתי את עמיתי פריינטה, וביחד חשבנו, ואמרנו, יאללה, בוליווד זה משהו שהוא מוזיקה כלילה, שבעצם גם יכולה להתאים לאוזן הישראלית. וזה מה שעשינו. כאילו, חיוונו את זה, וככה זה בעצם מתקשר גם למוזיקה בהודו. תשמעו חברים, יש לנו אפשרות לשמוע לפחות חלק גדול מעוד שיר נוסף שלך. אז מה שאנחנו עושים זה הדבר הבא. אנחנו נגיד תודה, רגע, קודם כל נגיד שב-20 למרץ בקולי אלמה הופעה, וב-4 במרץ בבית הקונפדרציה בירושלים, והופעות נוספות חפשו בפייסבוק. נגיד תודה לאורך דדי מרקוביץ' על ההפקה דנה אסר ודנית שוקו נדידיה, לדיגיטל נועה אקסינר, לביצוע הטכני יוג'י גבאי. תודה רבה לרוני ורטהיימר. סופה שניים. ב-21 בערד. ותודה רבה לליאורה יצחק, שאיתה אנחנו נגיע עד לפרסומות ולחדשות עם השיר האחרון שיהיה... אה? החתונה? בבקשה. ירח עלה, הדליקו אורות בשבקים של דרמסלה, יחפה סקופה ויפה, את בראש תהלוכה, צמוד לגופך שרי לבן, דמעה נוצצת בין העיניים, כל האורחים שמחים ובוכים, הוא לוחש לך הבטחה. גבוה ברשימת הכינויים הכי מבאסים שאפשר לתת לנו נמצאת מילת הגנאי דודה. וכמו הרבה אלבונות אחרים, דודה זה...